בשעה שנחרב בית המקדש, כתוב בזוהר הקדוש ובעוד מדרשי חז"ל, שערה של רחמים מאוד גדולה שהייתה לעם ישראל נעלמה. ולכן, בגלל שהערה של הרחמים נעלמה, 1953 שנה אנחנו סובלים כל כך הרבה איסורים וגלויות ורדיפות ושואות ואינקוויזיציה ומסעי הצלב. 1953 שנה עם ישראל נמצא בגלות כל כך קשה וכל כך נוראית. אומר רבנו הארי הקדוש, שבשעה שנעלם הרחמים הגדולים, התגלה הנהגה חדשה. ומהי הנהגה חדשה? רחמים עוד יותר גדולים. הרחמים היותר גדולים הם לא נראים לנו. הם נסתרים מאיתנו, אבל איך אנחנו יכולים לראות את מציאותם של הרחמים הגדולים? בשמירה העצומה שיש על עם ישראל 1953 שנה. לא רק שאנחנו נשארנו קיימים אחרי כל כך הרבה שואות ורדיפות ורציחות והריגות וכל כך הרבה עלילות שהיו על עם ישראל. לא רק שאנחנו נשארנו קיימים, אלא עוד חזרנו לארצנו, ואנחנו רואים בתקופה שלנו, בדור שלנו, את תנועת התשובה העצומה, שלמעשה עיקר התהליך בעם ישראל זה התשובה. צריך לדעת, התשובה נמשכת מהנהגת הרחמים העליונים שנקרא הנהגת עתיק יומין. סוד הכתר של עולם האצילות, שאנחנו לא רואים אותו, אבל אנחנו יכולים לראות את הסימנים שלו. עם ישראל מתעורר בתשובה, באהבה, בגעגועים וכיסופים גדולים מאוד לקדוש ברוך הוא. וזה פירוש, וזה מלמד אותנו שההנהגה של הרחמים היותר גדולים הולכת ומתגלית, וכולנו מצפים ומחכים שממש ממש בקרוב נראה איך הרחמים יורדים אלינו וגואלים אותנו, ונזכה לראות בעינינו את בניין בית המקדש וביאת משיח צדקנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.